עשיתם עבודה מעולה ללקוחות שלכם, ועכשיו הם ישמחו אם רק תבקשו להפנות אליכם לקוחות פוטנציאליים נוספים. אבל רוב בעלי העסקים לא מבקשים, כי לא בא להם להתמסכן. הם לא רוצים להראות שחסרים להם לקוחות. מה הקשר? מה הקשר? אתם רוצים עוד לקוחות טובים כמוהם. זו הסיבה. ובגלל שהם אנשים כאלה, סביר להניח שגם חברים שלהם כאלה. זה קיצור דרך להגיע לאנשים האלה. לכן אתם מבקשים. זה בדיוק מה שאתם צריכים לומר להם. זה לא נדבות. הם עוזרים לכם. והם גם ירצו לעזור לכם בשמחה אם רק תבקשו. כי אגב, אם לא מבקשים, נדיר שלקוחות ממליצים, וגם אם כן, זה באחוזים מאוד נמוכים. לכן, עדיף לבקש. איך עושים את זה? לא אומרים להם, שומע, אם אתה מכיר מישהו שצריך שיפוצניק, דבר איתו. לא. ספרו להם על הבעיה. למשל, אם אתם יועצים עסקיים, שעוזרים לבעלי עסקים להרוויח יותר כסף באמצעות, סתם אני זורק, בניית משפחים שיווקיים עם אחוזי המרה מטורפים, בלי להוציא שקל בתקציב השיווק שלכם. אז תגידו להם את הדבר הזה. תגיד, אתה מכיר אולי אנשים שרוצים הרבה יותר לקוחות, אין להם משפח שיווקי, וגם אין להם שקל להוציא עכשיו על שיווק? אם אתה מכיר אנשים כאלה, אני אשמח שתעביר להם את הקישור הזה, תגיד להם להירשם, ושיכתבו לי שהם הגיעו דרכך. שם הם יקבלו הדרכה, בדיוק כמו שאתה קיבלת שאתה הגעת אליי, זוכר? משם אני גם אשמח להציע להם שיחת ייעוץ, ואגב, אם הם יגיעו, אני אתגמל אותך בככה וככה. למה אני לא מבקש את הפרטים? האנשים האלה לא מכירים אתכם, והלקוח שלכם לא ירגיש בנוח להעביר את הפרטים שלהם, שזו טעות אגב שהרבה אנשים עושים, מבקשים פרטים של האנשים שהם רוצים ליצור איתם קשר, והם לא מבינים למה הם לא מקבלים. בדרך כלל הלקוח אומר להם, תן לי קודם לדבר איתו ואז אני אבדוק. מעולה. אין לכם סיבה לדבר עם מישהו שעדיין לא שמע מהלקוח שרוצה להמליץ עליכם דברים טובים. אגב, אם הקשבתם לאחד הסרטונים הקודמים שלי, ששם דיברתי על שאלה שאתם חייבים לשאול כשלקוח מגיע מההמלצה, השאלה היא מה סיפרו לך עליי, כי אז הוא יספר לכם את כל הדברים הטובים, ובמקום שאתם תמכרו לו, הוא ימכור לעצמו. עכשיו, אם הלקוח הזה לא ידבר עם הלקוח שהוא יפנה אליכם עליכם ולא יספר לו את הדברים הטובים האלה, איך תעשו את זה? לכן, אתם ממקדים את הלקוח בבעיה שאתם פותרים, ולא במקצוע שלכם. זה לא מעניין. ובנוסף, אתם לא מבקשים את הפרטים, אתם פשוט שולחים איזשהו קישור ייחודי כזה או אחר, שבכל מקרה אתם תדעו שהלקוח הזה הגיע כתוצאה מהפנייה של לקוח שלכם. הוא ישלח את זה, הלקוח יירשם, ואז תחשבו על דרך יצירתית לתגמל גם את הלקוח שיפנה וגם את הלקוח המופנה. ועדיף לתגמל את שניהם, כי אם אתם תתגמלו רק את זה שיפנה, לפעמים אפילו בכסף, הוא ירגיש לא בנוח, כי אז במקום לעשות את זה כמחווה טובה, במטרה לעזור לבן אדם הזה שהוא רוצה לעזור לו, זה הופך להיות מסחרה, וזה פתאום לא נעים לו, בטח לא יהיה נעים לאותו לקוח שהוא יפנה, לגלו שהוא יפנה רק כדי להרוויח עליו משהו. לכן תתגמלו את שני הצדדים, גם את המפנה וגם את המופנה. תיישמו את העקרונות האלה כשאתם מבקשים הפניות מהלקוחות שלכם, ואתם פשוט תראו שאתם מקבלים יותר הפניות. ויש עוד הרבה דרכים, חלקן יותר מורכבות, לעשות את הדברים האלו, אבל גם התוצאות שלהן הרבה יותר משמעותיות. על חלקן אני מדבר בספר שלי, להצליח בגדול בעסק קטן, מדריך מעשי לבניית עסק משגשג ורווחי. קישורים לרכישה נמצאים בתיאור כל אחד מהסרטונים בערוץ היוטיוב שלי. ואם עדיין אתם לא עוקבים אחריי באינסטגרם, למה אתם מחכים? לכו עכשיו, אני מחכה לכם שם. נתראה מחר, יאללה ביי.